גהנום. טוב, זאת מילה שמעלה לכולנו תמונות די חזקות, ולמען האמת, גם המון אי-הבנות. בניתוח הזה אנחנו הולכים לפרק את אחד המושגים הכי עמוקים, וגם הכי טעונים, בתיאולוגיה הנוצרית, והכל על בסיס כתבי המקור. אז בואו נתחיל ישר עם השאלה שאולי קופצת לראש, האם כל הסיפור הזה על גיהנום הוא בסך הכל טקטיקת הפחדה, משהו שנועד לגרום לאנשים ליישר קו? אנחנו נבחן את ההיגיון התיאולוגי שטוען שלא, שמדובר פחות בפחד ויותר בתוצאה. אוקיי, אז איך נפרק את זה? קודם כל, נתחיל מהבסיס. מה זה בכלל גיהנום? אחר כך נשאל למה הוא קיים, ומי, לפי הכתובים, מגיע לשם. נשתמש במשל מוכר, משל המצנח, כדי להמחיש את רעיון הישועה, ובסוף נחבר הכל כדי להבין למה התפיסה הזאת מוצגת כעניין של היגיון, ולאו דווקא של פחד. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז פרק ראשון. לפני שנכנסים ללמה ולמי, אנחנו צריכים להיות באותו עמוד לגבי המה. אז מה זה בעצם גהנום לפי ההגדרה התיאולוגית? אז הנה ההגדרה התיאולוגית מתומצתת, כפי שמסכם אותה התיאולוג אדוארד דוללי. שימו לב למילום המכריעות פה, עונש נצחי ובהכרה מלאה. זאת אומרת, לא מדובר על להיעלמות או סוף, אלא על מצב מתמשך שבו האדם מודע לחלוטין למה שקורה לו. זו נקודת המוצא שלנו. וכשמסתכלים בכתובים, רואים שהתיאורים משתמשים בשפה מאוד חזקה, לרוב סמלית. אש עולם, זאת אולי התמונה הכי מוכרת, והיא באה לסמל סבל ומשפט שפשוט לא נגמרים. אבל אז אנחנו מקבלים דימוי אחר, כמעט הפוך, חושך חיצון. אז מה קורה פה? אש וחושך ביחד? זה בדיוק מה שמרמז שהתיאורים האלה הם לאו דווקא פיזיים מילוליים. הם מצביעים על מצב קיומי עמוק יותר, מצב של סבל, וחשוב מזה, של ניתוק מוחלט מאלוהים. אוקיי, אז אם הבנו שגיהנום הוא מצב של סבל וניתוק, עולה שאלת הליבה, השאלה ההגיונית הבאה. למה? למה שמקום כזה בכלל יתקיים? מה הרציונל התיאולוגי מאחוריו? ובכן, הכל מתחיל בקונפליקט בסיסי. מצד אחד יש לנו את הרעיון של אלוהים כהוויה של צדק מושלם וקדושה מוחלטת. ומצד שני, ובכן יש את המציאות של החטא האנושי, של מרד ועבירה כנגד אותו אלוהים. וההיגיון פה הוא די ישיר. אלה שהוא צודק באמת לא יכול פשוט להעלים עין מעובל. צדק, מעצם הגדרתו, דורשת טעינה השלכות. בלי השלכות, למילה צדק, אין באמת משמעות. מכאן נובע הצורך בעונש. הציטוט הזה ממש מכניס אותנו ללב העניין. הרעיון שחייב להיות תשלום על החץ. זה מושג מפתח, כי הוא מכין את הקלקה לא רק להבנה של הגיהנום, אלא גם, וזה קריטי, להבנה של רעיון הישועה בתור הפתרון. וזה כמובן מוביל אותנו באופן טבעי לאחת השאלות הכי קשות שיש. אם כך, מי בעצם מגיע לגיהנום לפי תפיסת העולם הזאת? אז בברית החדשה יש כמה רשימות די ספציפיות, והרשימה הזאת מספר ההתגלות היא די רחבה. היא כוללת פשעים חמורים כמו רצח, אבל גם דברים כמו שקר או חוסר אמונה. והציטוט הזה, וואו, הוא ממש משנה את כללי המשחק בהבנת הרעיון. מה שהוא אומר זה שלהיות אדם טוב בעיני החברה, להיות מנומס, מוסרי, זה לא מספיק. הבעיה מנקודת המבט התיאולוגית הזו היא לא רק המעשים הרעים, אלא מצב פנימי של ריחוק מאלוהים. זה מתחבר לדברים שישו אמר על שתי דרכים. ישנה דרך רחבה שהיא קלה, הרוב הולכים בה והיא מובילה לאבדון. וישנה דרך צרה שקשה יותר למצוא, ורק מעטים הולכים בה והיא מובילה לחיים. הרעיון הוא שדרך ברירת המחדל, הדרך שבה נמצאים אם לא עושים בחירה מודעת, היא הדרך הרחבה. אז אם זו הבעיה, מה הפתרון שהתיאולוגיה הזאת מציעה? כדי להסביר את זה, המקורות משתמשים באנלוגיה, משל מאוד פשוט. טוב, זהו משל המצנח המפורסם של ריי קומפורט. דמיינו את זה. אתם במטוס שעומד להתרסק. זה ודאי. זה המשפט. הבעיה, אין לכם מצנח. אין שום דבר שאתם יכולים לעשות בעצמכם כדי להינצל. ואז מישהו ניגש ומציע לכם מצנח. בחינם. זה החסד. אבל יש קאץ'. המצנח לא יעזור לכם בכלום אם לא תבחרו באופן חופשי לשים אותו על עצמכם. והבחירה הזאת, זאת האמונה. אז במשל הזה, המצנח הוא הישועה דרך ישו. והנקודה הכי חשובה היא שאי אפשר להרוויח אותו. אי אפשר לבנות אותו לבד או להיות ראויים לו. הוא מתנה שפותרת בעיה קטלנית, וכל מה שאפשר לעשות זה או לקבל אותה או לדחות אותה. וזה מחזיר אותנו לשאלה המקורית שלנו. בואו נראה איך כל החלקים האלה מתחברים יחד, כדי להציג את כל הנושא לא כאיום, אלא כתוצאה הגיונית של בחירה.
אז אפשר להסתכל על זה בשתי דרכים, או כאיום שמבוסס על פחד, או כתוצאה הגיונית של בחירה. הטיעון התיאולוגי שהמקורות מציגים נוטה באופן ברור לאפשרות השנייה, לא איום שרירותי, אלא תוצאה טבעית. כל העניין הזה עומד על רעיון הבחירה החופשית. המקורות מדגישים שלאדם יש בחירה אמיתית, לקבל את המצנח, כלומר את הצעת הישועה, או לדחות אותה. מנקודת המבט הזאת, אלוהים לא שולח אנשים לגיהינום, אלא הם בוחרים בדרך שהסוף ההגיוני שלה הוא שם, על ידי דחיית הדרך היחידה האחרת. והציטוט הזה כל כך חשוב כי הוא פונה ישירות לרעיון של טקטיקת הפחדה. הוא בעצם אומר שלהיות מפוחד מהגיהינום לא מציל אף אחד. הפחד עצמו הוא לא הפתרון. המטרה, לפי התפיסה הזאת, היא לא להפחיד מישהו עד שהוא נכנע, אלא להוביל אותו להחלטה מודעת, הגיונית, שמבוססת על הבנת המצב. ובסופו של דבר, כל הניתוח הזה משאיר אותנו עם המתח התיאולוגי העצום שנמצא בלב הדוקטרינה הזו. איך צדק מושלם ואהבה מושלמת יכולים להתקיים יחד? זו שאלה שתיאולוגים ומאמינים מתחבטים בה כבר מאות שנים, והיא רק מדגישה כמה הנושא הזה עמוק ומורכב.